לפני כן מצרפים אלינו את הפרשן המדיני והפוליטי יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, טל ושי. כן, אז אתמול התקיימה שיחת טלפון בין ראש הממשלה לבין נשיא ארצות הברית, גם קמלה האריס הייתה על הקו. מה להערכתך היה תוכן הפגישה? אני לא יכול להעריך משהו שונה מכולם, זה ניסיון ללחוץ על ישראל, במקום שילחצו על חמאס, במקום שהקטרים והמצרים יעשו את העבודה הנדרשת כדי להביא את חמאס לעסקה, אז הכי קל שבעולם זה להפעיל את הלחץ על ישראל, ואני מקווה מאוד שנתניהו יקשיב רוב קשב לדברים של הנשיא ביידן ושל האריס, ו... המשיך בקו שבעצם הוא כבר קיבל את ההתגמשות הנרחבת, ראינו את זה בפגישה עם בלינקן, והעובדה היא שמזכיר המדינה יצא מפה וחזר כמה וכמה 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 פעמים על כך שישראל קיבלה את המתווה האמריקאי, והמתווה האמריקאי, לך אני אומר, הוא כלל בתוכו הרבה מאוד גמישות ישראלית, הרבה מאוד גמישות ישראלית, ואפס גמישות מצד החמאס, וזה בעצם הסיפור הגדול. אנחנו, תראי, אני מוטרד מאוד מהדיבורים שיצאו אתמול על כך שגורמים שמעורים במגעים, ראיתי את זה אצל ערוץ המתחרה שלנו, דנה וייץ מוציאה, שהגורמים הישראלים אומרים, מאשימים את מזכיר המדינה, לא פחות ולא יותר, בלינקן. זה אירוע מטורף. זאת אומרת, אנחנו נמצאים, שאנשים במערכת הביטחון הישראלית, וגורמים שנמצאים בתוך המסע ומתן, מאמצים את מתווה החמאס, לא פחות ולא יותר, ודוחים את מתווה ישראל. זאת אומרת, הדיווח הזה, ברגע שאני ראיתי בהתחלה את זה ככותרת, ואמרתי, זה לא יכול להיות, זה משהו פה, ואז נכנסתי וחיפשתי את הקטע וראיתי אותו ושמעתי את הדיווח המטורף בעיניי, והיום אני גם רואה אותו פרוס בעיתונים, שבלינקן חיבק את נתניהו והרחיק את חמאס. לא, בסדר, זה לגיטימי שיגידו את זה אויבי ישראל, יגידו את זה החמאס, יגידו את זה המצרים אולי, הקטרים, ומי שאומר את זה זה אנשים בתוך מערכת הביטחון, ואני מוכרח להגיד שבעיניי, אם נדרשת חקירה עד היום, נדרשת חקירה מיידית לדוברים האלה, כיוון שזה לא החלשת ישראל, זה כבר מגיע לשורשי מילים אחרות במסע המתן הזה, אנחנו מגיעים לימים של פרלול. עכשיו, כשאני גם מסתכל על הדברים שאתה שאלת אותי על ביידן והאריס, אז אני אענה לך, אני... לא נחה דעתי מהדברים של שר הביטחון גלנט בסיום הפגישה עם בלינקן, שאמר שצריך להפעיל לחץ מדיני. אני תוהה ביני לבין עצמי, כשהוא אמר את זה, הוא לא אמר לחץ על החמאס, הוא אמר לחץ מדיני. האם השיחה של האריס ביידן היא תוצאה של אותה בקשה להפעיל לחץ דווקא על ישראל? ואנחנו בהסתכלות על העסקה הזו, מזווית בכלל אחרת לגמרי. מערכת הביטחון הישראלית מייצרת פה מצגים שאנחנו צריכים באופן די מטריד להסתכל לאיפה הם רוצים לקחת אותנו. כן. בדוגה, אז מבחינת ההבנה שלך את לוחות הזמנים, בעצם למה אנחנו הולכים? יש אמורה להיות התכנסות בסוף השבוע הזה בקהיר, אחריה אולי יכריזו על סוף או המשך המגעים. איך אתה רואה את הדברים? מה בעצם צפוי לנו? תראה, אני שמעתי את שולי הדברים שלך, שי, ואם מותר לי להגיד מבלי להיכנס, אמרת שהאירוע הוא תקשורתי, האירוע הוא ממש לא תקשורתי, זה שאנחנו חיים באיזו תיבת תעודה שהתקשורת היא מהות הכל, זו תקלה גדולה, אני מקווה שאני לא עושה עוול לדברים שאתה אמרת. הדבר הזה הוא מאוד מאוד מהותי ומאוד מאוד מרכזי, ולכן כשאתה רוצה לתאר מה הולך להיות פה, זה קודם כל יש מהות, אני רואה אלוף טולדנו חזר ממצרים, כיוון שהמצרים לא רצו לקבל את המפות של ציר פילדלפי. הרי ברור לכולם שבכלל המצרים לא מנהלים מסע ומתן בשם החמאס על ציר פילדלפי, הם מנהלים את המסע ומתן. כשהם לא מקבלים את המפות, זה לא קשור בכלל לחמאס. עכשיו אנחנו מזהים ויודעים את כל אחד מהשחקנים בשמים מה הוא רוצה. ולכן ישראל תיסע לשיחות האלה ככל ש...
האמריקאים ירגישו שצריך לקיים אותם, אפילו מבחינה טקסית. ישראל בינתיים נתנה ונתנה ונתנה, וחמאס לא נותן כלום, כי חמאס רוצה בקנייה, חמאס רוצה בהישארות בעזה, חמאס רוצה בהמשך הבנייה של הכוחות הצבאיים והמדיניים שלו, בעצם בניגוד למטרות המלחמה. וזה בעצם הסיפור הגדול, ולכן תהיה נסיעה למצרים להערכתי, כדי אפילו לסגור את האירוע. ולתת למצרים, בוא, המצרים לא מעבירים לחמאס את הסוגיה של פילדלפי, כי בכלל אתם זוכרים את שקוראים, מי זה היה שם? מוברק קורא לערפאת, אומרים לו, אומר לו תחתום יא כלב, כשהוא אמר את זה לערפאת, אתם זוכרים את זה? זו השליטה בעצם המצרית גם פה בעניין, בכל ציר פילדלפי אין לנו מצא ומתן בכלל עם החמאס. אצלנו מסע ומתן עם המצרים, והעצמת העין הזו שלנו מהדברים האלה היא דבר שלא נכון כרגע לעשות, ואני בוקר אחר בוקר מביע את מה שנקרא את מורת רוחי מהרכב המשלחת הישראלית והצורך שלה לקיים דברים שאולי עולים ברצון אחד יותר עם המצרים והקטרים. הקטרים שהם האויב הגדול של ישראל, אני אומר את זה פעם אחר פעם, יותר גדול בעיניי היום מאיראן, או בסדר גודל של איראן, כדי שלא נעשה פה תחרות רבה. יש פה מטווחת שבעצם מטווחת בתוך ישראל, ואני מאוד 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 רוצה לדעת שהדברים האלה של הבכירים בישראל לא קשורים קשר עקיף, ישיר, או אפילו אחר לדברים שהקטרים עושים. ולכן צריך להסתכל על זה באופן נרחב, כן צריך לצאת למצרים, כן צריך לשים את הדברים על השולחן, וזה לא עסק תקשורתי, זה עסק מהותי. יפה. כן. ברדוגו, מה אתה מתכנן לנו היום באולפן 50? אז הצוות הנרחב שלנו עם ההרכבים, שכבר אני לא אחזור כל אחד את הפרופסור, אבל עם אורסה ממיין וסיבוני וגדי טאו ודורון כהן, יהיו היום באולפן, נדבר על השבוע. השרה גילה גמליאל, חברת קבינט מדיני ביטחוני, ממעטת לדבר. ממש, אתה לא שמעתי, אולי בכלל. כן, ממעטת לדבר, ושרת מעניין אם היא בעד עסקה או לא, ברדוגו. זו שאלה מאוד גדולה שהיא תישאל, היא תישאל בצורה ברורה וחדה. יהיה לנו את אחד ממשפחות חטופים שיביא את סיפורו על קטע שהיה אתמול, אני לא יודע איך להגדיר אותו, האירוע המוטרולל, מטורף של החגיגה שהייתה פה ב-8200 עם החלפת ראש אמן, משפחת שני תהיה אצלנו באולפן, ואני חושב שתהיה תוכנית מרתקת. הערב בשש. הערב בשש, אולפן חמישי שלנו, שאני מקווה שבתקופה הקרובה יהפוך להיות אולפן סוף שבוע. איך אומרים, נתתי אצלכם טיזר, אנחנו בונים את האולפן החדש. אנחנו בונים כרגע סדרה שלמה של דברים, חגי סימן טוב העורך, אני מקווה שבשבועות הקרובים נוכל, מה שנקרא, למתוח פנים לאולפן חמישי. סימן טוב העורך, אתה באחת הידיים הכי טובות שיש פה. ובהצלחה, בהצלחה רבה. תודה, ברדוגו. ברדוגו, תודה רבה, יקירי. תודה רבה, יום טוב.